מלחמה בחוץ. חלק מהעסקים מצמצמים פעילות ואחרים סוגרים, אבל מה לגבי הזכויות שלכם, השכירים, לגבי פיטורים? אלא אם כן פיקוד העורף אסר באופן מפורש של הגעה למקום העבודה, המעסיק יכול לפטר אתכם אם תחליטו לא להגיע בעקבות המצב, בין אם זה כי אתם מפחדים ובין אם זה כי יש טילים בחוץ. מה קורה אם יש לכם ילדים וסגרו את בית ספר? אז אם פיקוד העורף החליט על סגירת המסגרת החינוכית, אחד מההורים יוכל להישאר בבית ועדיין להיות מוגן מפני פיטורים. מה קורה אם בן הזוג גויס בצו 8 ויש לכם ילד עד גיל 13 בבית? במקרה כזה שבן הזוג גויס למעל ל5 ימים, בן הזוג השני יהיה זכאי להיעדר מהעבודה לשעה ביום, כל יום, ועדיין להיות מוגן. לגבי פיצויים להורים, עוד לא נקבעו פיצויים כאלה. בדרך כלל פיצויים כאלה נקבעים בדיעבד, לאחור. אני מקווה שבקרוב תראו את הכסף. מקום העבודה שלכם מוגדר כמפעל חיוני, שכחו כל מה שאמרתי. אתם חייבים להגיע לעבודה. גם אם אתם הורה יחיד לילד מתחת לגיל 14.